מה המצב אנשים? כאן רועי, והיום אני רוצה לעשות סרטון חדש שבו אני צריך לנצח עולם שטוח במיינקראפט. אז כפי שאתם רואים עשיתי כמה הכנות, ועכשיו אני יודע איך העולם הזה עובד. כי הרבה זמן לא עשיתי את זה, הנה נורמל, למה זה עשה לי זה? עולם שטוח, ויאללה. בואו נראה, אוקיי, שם יש וילג', נלך וילג' ונשיג עץ. יש לי שאלה שאף פעם לא ענו לי על התשובה הזאת. למה יש כאן כל כך הרבה סליים? אף פעם לא הבנתי את זה. כאילו מה זה מיוחד לעולם הזה, זה קשור בזה שהכל שטוח. באמת אין לי מושג. אם מישהו יודע שירשום לי את זה בתגובות. עכשיו בוא נלך לווילג'. לא קח את זה. יאללה. יש כאן עץ. בוא נחצור עץ. יש כאן גם איירון גולם. אליך אני אעבור עוד שנייה. ומה זה? זה חתול שחור? אם אני נוטה את זה נדיר בווילג'. אפשר למצוא את זה בבית של מכשפה. פה יש כלום. טוב, נראה לי שבשביל להיכנס לנדר אני צריך הרבה בלקסמיפט. שיש שם את הלאבה הזאת. או שאני פשוט נמצא גם לאבה. יאללה. ונראה לי גם שאני פשוט צריך גם בקט בשביל לקחת את הלאבה. אז בשנייה נכן לא את זה. זה נכן לפיקקס. מלך, הוא יוביל אותי. טוב, בוא ניקח עכשיו 3 כאלה. וואי, ייקח כל כך הרבה זמן לכתוב את זה עם פיקקס מעץ. יאללה, בוא נשתדרג. פיקקס חדש. וכן, הולך לפה. יאללה, הוא הולך לך על זה. יאללה, אין פה יותר כלום חוץ מהאיירון גולם. סבבה. בואו נעשה כאן שוול. שוול זה חשוב. שוול וגם חרב. אני מגיע הרבה מאוד יוטיוברים שלא מכינים חרב. ולדעתי חרב זה דבר חשוב. כי אני תמיד נלחם במפלצות. תמיד לכם חרב. זה המלצה שלי לכם. כי ברגע שאתה צריך אין לך. טוב, בערך נלך לאיירון גולם הזה. אני צריך 3 בלוקים. 1, 2, 3. עכשיו אתה. בוא לפה. 1, 2, 3. יאללה, קדימה. חמודי. תמות. יאללה, קדימה, תמות. יופי. 4 איירון. אני אכין בקט ושילד. הנה בקט. 1, 2 שילד. יאללה, גם שילד. ונראה לי שאני פשוט אעבור כפר. רק אקח פה את המים, כי לא נראה לי שיש לי עוד משהו. בוא נבדוק שנייה את הקורדים שלי. דקה. יאללה. אני הולך לשמה, נראה לי יש וילג'. יהיה וילג' אולי. זה רק יש כאן וילג'. נו. כן, נראה שיש כאן כמה בתים. בתכלס העולם הזה בהתחלה די משעמם, פשוט הולכים לווילג'ים. אז נראה לי עכשיו יהיה פשוט קאט. עד שאני נמצא משהו מעניין. או דרך להיכנס לנדר. אז בינתיים קאט. אוקיי, אני לא ממש בעולם כבר, אני לא מוצא כלום. איפה יש פה בלקסמיפט? זה הבלקסמיפט הראשון שאני רואה. דיימונדס. זה עוד דיימונדס. כי מצאתי עוד בלקסמיפט בווידאו הקודמים שהיינו. כן. אז סליחה, זה לא הראשון שמצאתי, זה השני שמצאתי. התבלבלתי לרגע. מלאכים.
נראה לי שאני מכין פיקקס, כי עם המזל שלי, אם אני אמצא לבה, אני בטוח אשים על זה מים. לא רוצה אובסידיאן. מה זה? מה זה? זה סטרונגולד? אשכרה, נתתי לי סטרונגולד. זה בשוק. מה? וואי, איזה מגניב זה שהכל ככה באוויר. רגע, אלה הספריות. זה הפורטל רום. פה יש את הצ'סטים, ופה זה כאילו החדרים. אני לא מאמין שמצאתי את סטרונגולד אשכרה לפני שהלכתי לנדר. פשוט מטורף. טוב. מה זה? יש שם עוד ויש. עוד בלקסמיף, וואו. עכשיו באים כל הבלק. אוקיי, עכשיו יש לי מזל. אוי, כמה שילדים הכנתי, פשוט שוברים את השילד האלה. טוב, שוברים אותם בקצב מטורף, שתסתכלו. הרגע הכנתי אחד חדש. פשוט מטורף, יש לנו שוברים את השילד. תסתכלו על הדבר הבלתי. פשוט שוברים אותם ממש מהר. לא. אני לא מאמין שזה קרה עכשיו. טוב, הנה הקורדים שלי, יופי. טוב, אני אראה הקורדים האלה, ואני אחזור עליכם אחרי שאני אחזור. טוב, אם אני לא טועה, אוקיי, יופי, כן, כל הדברים שלי פה. ואז זה המוד הזה שמראה לי איפה כל דבר שלי נמצא. איפה כאילו הנקודה האחרונה שמטתי. וואו, את הסליים הזה, זה מעצבן. הנה כל הארמור שלי. זה אני כבר יכול לזרוק. טוב, אני עכשיו אלך מפה לתוך הווילג'. פה יש את האיירון גולם, המפתח האישי שלי. מה שכן, גיליתי שהבעיה העיקרית בעולם הזה זה דווקא אוכל. כי בדרך כלל אני מצליח כאלה שמביאים לי אוכל. מה? אומייגאד, יש לי זיוויו. טוב, כן. אז לעלות לסטרונגולד עכשיו יש לשמוע את הקורדים. ומה שכן עדיין מצאתי לבה. רגע, עכשיו פתאום נזכרתי. נכון פה? נכון בפורטל רום? יש גם את הבריכות לבה הקטנות האלה. אני חושב לעשות שם פורטל, וגם לדעת כמה עיניים חסר לי בדיוק. אוקיי, זה רעיון טוב דווקא. וגם מזל שחדתי את הדיימונד פיקקס, שאני יכולה לחצוב אובסידיון. וואי, זה רעיון טוב. אבל נראה לי שקודם כל אני הולך פשוט להביא את שמה בשביל להשיג לי עוד קצת אוכל. פשוט הם רואים, פשוט נגמר לי פשוט בעיר האוכל. וגם בשביל להרוג את האיירון גם צריך שילד חדש. אוקיי. כן, זה בלקסמיף. בופ. 1, 2, 3. שלום, איירון גולם יקר. תמות. ואתה גם כן תמות. ובוא נכין לי שילד חדש. שילד חדש. לרודץ. שילד חדש. רגע, אני אקח לי גם ככה עוד עץ. תמיד טוב שיהיה לך עץ. תמיד טוב שיהיה לכם עץ. טיפ למיינקראפט, גם אם אתם עכשיו פול נדר, יש לכם הכל במשחק, ואתם רוצים כאילו להמשיך לבנות ולעשות דברים, תמיד טוב שיהיה לכם עץ עליכם באינבנטורי. עץ, קראפטינג טייבל אנדר צ'סט. זה תמיד, כאן זה הקראפטינג טייבל, כאן זה העץ, פה האנדר צ'סט. תמיד אני עושה ככה. זה לדעתי דרך ממש טובה גם לארגן את האינבנטורי. חזרתי מהקאט שבו אני אגיע לפורטל.
אז כן, שברתי כאן את זה וגוד, שמתי כאן מים, אני יודע, הרס לי את זה, אבל יש כאן 1, 2, 3, 1, 3, 6, יש כאן 5, אוקיי, אני יכול לעשות את זה פה, אני נראה לי פשוט אעשה את זה פה, 1 פה, 1 פה, 1 פה, זה יוצא ככה. אוי, נראה לי צריך לבה אחת מיותרת בשביל להדליק את הפורטל עם עצים. עצים אבל. אני לא הקשבתי לשיטה של עצמי, לשים עצים באינבנטורי. מלא. אוקיי. אומייגאד, נשאר לי בדיוק לבה אחת. בדיוק לבה אחת. בום. אוקיי, נשאר לי באמת רק לבה אחת. בואו נשים את זה. פה, רגע, פה. קח את המים. בוא נלך לשם. אני הולך לשם. אז כן. כמו שאמרתי, אנחנו צריכים לבה בשביל להדליק את הפורטל. ועצים, ואין לי עצים. וואי, אני לא יודע מה אני אעשה. טוב, לא עכשיו בוא נפטר מכם. הנה. בינתיים שלבה תאכל משהו. תתחרבה. פה איזה מיליון שנה. 1, 2... אוקיי, חסר לי 11 עיניים. זה פרנטלי הדבר הכי גרוע שגם עשיתי במיינקראפט. זה אינפייסטד. וואו. כל זה אינפייסטד? וואי, זה לא טוב לי, לא טוב לי. לא טוב לי, לא טוב לי, לא טוב לי. לא טוב לי. לא טוב לי, לא טוב לי. מה זה? למה כל כך אינפייסטד? מה זה? אני לא מאמין שזה קרה עכשיו. מתתי לסילבר פישים, אני לא מאמין. טוב, רגע, פעם ראשונה שאני מנסה את העולם הזה. אז זה לא דזק, זה גרוע דזק. אני לא מאמין שפשוט מתתי לסילבר פיש. איך מתתי? טוב, חבר'ה, אם אתם רוצים שאני אעשה את הסרטון הזה עוד פעם, אז תגידו לי, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.